הסופרת שהצילה חיים. אגתה קריסטי כתבה במהלך חייה 78 רומנים בלשיים. בשנת 1961 יצא לאור ספרה תעלומת המגיה השחורה. בספר מסופר על נבל שמרעיל את קורבנותיו באמצעות טליום. בשנת 1977, שנה אחרי שהסופרת הלכה לעולמה, הגיעה לבית חולים משפחה עם תינוקת בת שנה וחצי, שסבלה מתסמינים שהרופאים לא הצליחו להבחן. האחות שהשגיחה על התינוקת קרא בדוח הרפואי מהם התסמינים של התינוקת ונזכרה בתסמינים שהסופרת תיארה בספרה. היא מיד פנתה לרופאים שהיו חסרונים לחלוטין וסיפרה להם על הידע שלמדה על הרעלת טליום באמצעות הספר הבלשי. הרופאים יערו לבצע את הבדיקות, הם אישרו את החשד ומיד החלו לטפל בתינוקת וחייה ניצלו. הסופרת שהצילה חיים.